שלום, אני ניב אמיר, קיבוצניק, מעין חרוד במקור, אבא לשלושה ילדים מקסימים, שני בנים וילדונת מהממת בת 3, נשוי לדנוש, החברה הכי טובה שלי, ואני מאמין בחיבורים. אני מאמין שביחד אנחנו יכולים ליצור קסמים, ואני מאמין שהעולם שלנו קורא לנו לחבור ביחד וליצור קסמים, בעיקר בתקופה הזאת שאנחנו חיים בה, והייתי רוצה לספר לכם סיפור קטן שהוא קצת פחות נעים, אבל ממנו יצאו דברים מאוד גדולים, וגרמו לי להאמין בכוח הזה של הביחד, ולעשות את מה שאני עושה היום, ולהוביל ארגון כזה כמו ארגון ביחד. אז הסיפור שלי מתחיל אי שם בשנת 2002, בתור חייל צעיר, כולכם זוכרים את התקופה שהיו המון פיגועים אז בארץ, והסתיימה במלון פארק בנתניה, פיגוע בערב ליל הסדר. אני ככה חייל כבר 2 וחודשיים, ואני רואים את החדשות, ואני אומר להורים שלי, מקפיצים אותנו, ובאמת אחרי רגע אנחנו מקבלים טלפון, שאנחנו קופצים, ואנחנו נכנסים לשכם, כל היחידות המובחרות של צנחנים וגולני, למחנה פליטים בלטה, ללחימה שאף פעם לא חוויתי, אף פעם תמיד ירינו בבובות, ושם איך שנכנסנו כבר כדורים שורקים, אמרו לנו שצנחנים לא מפחדים, אני זוכר שאני פחדתי מאוד. ואנחנו נכנסים דרך הבתים של מחנה פליטים צפוף, ועושים חורים בקירות, כי הדלתות ממולכדות, והצטרף אלינו ללחימה, מפקד היחידה שעזב חודשיים לפני, רב סרן אסף אסולין, זיכרונו לברכה, שמע שנכנסים לתוך הלחימה, והוא לא יכל לא להצטרף אלינו, למרות שהוא כבר השתחרר, ואחרי 3 שבועות של לחימה, הגיע יום שאני לא אשכח בחיים. ואני יושב, אנחנו בתוך איזה בית, אני יושב מאחורי איזה קיר, ואסף ועוד חבר טוב שלי מתצפתים מהחלון, ופתאום אנחנו שומעים ירייה. ואסף נופל לרצפה, ואנחנו קופצים מהר, ומגיעים החובשים, ואנחנו, הדבר הבא שאני זוכר, אנחנו עם אלונקות ומסוקים מחפים, ורצים החוצה להוציא אותו על האלונקה, וחוזרים פנימה מהר, ומודיעים לנו, אחרי שחזרנו פנימה, שהוא לא שרד. ואני זוכר את הרגעים האלה, ילד בן 20 מבולבל, עם המון כעס והמון אשמה, והערבים, ועשו לנו, והמון בלבול בראש, שהיה בערך 5 בערב, ואין ברירה, ממשיכים להילחם, ועוברים דרך חקירות, ובשעה 10 בערב נכנסנו לבית אחרון, אנחנו עושים חור בקיר, אני נכנס ראשון עם הרובה, מכוון לראש של המשפחה של האבא, של המשפחה כדי לראות שהוא לא חמוש, וכל החברים הולכים לסריקות בחדרים, 10 בלילה, מהחדר ילדים, יש בכי, והאמא יוצאת משם ונותנת יד לילד בן 5, ומחזיקה על הידיים תינוקת בת 2 בערך, והם מתקרבים אליי, ומתקרבים, ופתאום היא מסתכלת עליי, התינוקת עם עיניים בגודל כזה, אני לא אשכח אותם אף פעם, ומשהו קורה לי, אני פתאום רואה את עצמי מבחוץ, ילד קיבוצניק מלא באהבה, בסיטואציה המוזרה הזאת, מכוון רובה, ב10 בלילה, ילדים בוכים, ואני עף החוצה ואני מקבל ממש גלימפסים נורא מהירים וברורים של ההפרד ומשול שקורה בעולם שלנו. איך נוצר כל הדבר הזה שכולנו חושבים שאנחנו כל כך שונים ונפרדים, בכל המלחמות, והמון דברים שהיה לי, המון שאלות אליהם, מי שאני ילד קטן בן 5 או 6, אמא שלי תעיד, למה העולם שלנו עובד ככה, למה אם אנחנו מלאים באהבה, איך יכול להיות שהכל הוא מלחמות, קיבלתי המון תשובות ברגע מאוד קצר, אני חוזר לגוף. וזה הרגיש כמו איזה 3 דקות, זה היה אולי שנייה, ואני מוריד את הרובה, אני רואה שהמשפחה בסדר, והאבא מסתכל עליי, ובמין עברית שבורה כזאת, הוא אומר לי, מה פוצצת חור בקיר? היית דופק בדלת, הייתי פותח. והוא מתחיל להיקרע מצחוק, בצחוק כזה מהבטן, ואני עומד שם, חייל נבוך בן 20, בסיטואציה הכי מוזרה בעולם, ואני מתחיל לצחוק, ואנחנו עומדים שם 2 אויבים, גבר לגבר, באמצע מחנה פליטים, ואנחנו צוחקים, והצחוק הזה כאילו הוריד אותי ברגע אחד מהמקום הזה של הכעס והאשמה, ונתן לי לראות איזושהי זווית גם אחרת. באותו יום למדתי את השיעור הכי גדול בחיים שלי, שאני לא יכול לשלוט במה יקרה לי, אבל אני תמיד יכול לשלוט במה לעשות עם זה, איך לראות את התמונה אחרי זה, ואם בסיטואציה הכי הזויה בעולם נתנו לי לראות את שני הצדדים, זאת אומרת שאני יכול תמיד, במשקפיים של הפחד, שרוצות עוד חומות ועוד זהו, במשקפיים של האהבה, שרוצות להבין וליצור טוב. באותו לילה לא הלכתי לישון,
כמו שאתם יכולים לדמיין, ובשלוש בבוקר נשבעתי שבועה לבורא עולם, לטבע, ליקום, שכל אחד יקרא לזה איך שנוח לו, שיום אחד אני אקים צבא אחר, קראתי לזה צבא אהבה קראתי לזה אז, ובאמת 18 שנים אחרי זה, בלי שידעתי, קם ארגון ביחד, מתוך המקום הזה, כל השנים האלה ניסיתי למצוא את הדרך איך אני מקים את הארגון הזה, ואז זה קרה באמת 18 שנים אחרי, בערב ליל הסדר, הוא קם והושק ארגון ביחד, והיום אנחנו עשרות אלפי אנשים, ואתם פה איתנו חלק מהקהילה הזאת, הנפלאה הזאת של אנשים שאומרים, די, אנחנו פה לכתוב סיפור אחר, אנחנו לא רוצים יותר את הסיפור הזה, שהכל ככה רע ונפרד, ואני מאוד מתרגש להיות חלק מהקהילה הזאת, להוביל אותה יחד איתכם, ותודה, תודה על הזכות.